אני אוהבת אישי, ואני לא אוהבת לדבר אל... אז תדברי אליי, תדברי אליי. תדברי אליי. מה, עוד מצלם אותי? אז איך אני צריכה להסתרק? את בסדר, אפשר לערוך את הכל. לתקן את זה בעריכה. אפשר לתקן, יופי. כן. זה היה בחתונה של שמשון. זה מלכה וזה נסיה, מוישה, מקס. זה האמא שלי. זה אבא שלי, זה דודה רחל, זה אני. כן? זה אני? או לא? איפה? פה. זה... רגע, עוד פעם? מי? האמא שלי. זה הסבתא שלך. שהייתה צעירה. ומי זה? זה אבא שלי. בחור. עם שפם. ומי זו? עוד פעם? זו דודה רחל. שהייתה עוד בחורה. לפני שהתחתנה. זה אבא שלי חייל. בצבא הרוסי. אני לא יודעת אפילו, זה אני אפילו לא זוכרת. בגרמניה? זה גרמניה, בטח. אבל איפה בדיוק אני לא יודעת. הנה ההורים שלך. זה שי וזה... זה לא אתה. כן. זה אתה? כמה הבדל בין? ואבא שלי פה שם מזוזה. איפה שהם נכנסו לדירה? זו. דוד משה, זה דבורה, זה דוד בנו וארנה בגרמניה. או בשוויץ, אני לא זוכרת אם זה היה התמונה הזו. פזית. אז זה המסיבה בבית. באיזה שנה זה? 33. זה כל החברים של ההורים שלי. הנה, ופה זו תמונה מגרמניה. אני וזוג כבר היה, יש בית חרושת לדגים וכל מיני דברים. אז היא ובעלה. פה אני חיילת. עוד עם מדים שלבד קנית, זה עוד לפני הגיוס הרסמי. זו פזית. זו פזית? אני חושב. פה איזה חתונה, נסיה, דודה ארנה, אמא שלי, דודה רחל. צריך שאמרתי, קודם כל לך לעבוד, תפרנס את עצמך. מה אתה רוצה, אישה שתפרנס אותך? מי אלה? בארץ. איך קוראים לו לאח שלו? יוסף. זה שהוא הגיע לארץ, אז הוא היה פה כמה שנים. הוא נפטר עוד לפני אבא שלי, שהוא הרבה יותר קטן. זלדה, איך קראו לך כשעלית לארץ? בחוץ לארץ איך קראו לי? הרטה, זלמה. הרטה זה בעצם צריך היה להיות צביה. כי הסבא שלי היה צבי. זה שפה היה, הוא היה צלם. זה הוא. של האבא שלי, וזה אחד האחים שלו. ואיפה אבא? אבא של סבא? זהו, יש לי בגדול, אבל צריך היה להיות לי גם... הנה, זה הגולם הזה שבנצרת. מי זה? איציק או מי? פה. איזה...